תלמוד עשר ספירות, אנחנו לומדים בחלק י"ב שהוא מספר 9, עמודים אלף קוף מם ג' אלף קוף מם ד'. אז בואו נראה. בשיעור הקודם למדנו שמה שלא נברר מהדמים או מהחסדים והגבורות, אז הוא צריך לצאת בסוד דם לדע כדי לשמש לפרצופים הבאים. והוא נקרא אותם דמים שלא נצרכים, שהם יוצאים מהאישה, זאת אומרת שהם לא הובררו לצורך חסדי רבים. מצד אחד יש בהם עוד קדושה, מצד שני יש בהם גם את הקליפות שהם דם טמא, לכן כל אדם נחשב לטמא. הם נקראים דמים מטעם לבושי המוחין דאהקה, א' ה' י' ה'. וריבוע, למה ריבוע? כי ריבוע מראה על מה שהעליון עושה זיווג לצורך התחתון. לכן זה נקרא ריבוע. ריבוע זה א', א', ק', א', ק', י', א', ק', י', ק', שבגימטריה אדם. אז הדמים האלה, שואל בעל הסולם, למה זה משמות אקד? צריך להיות משמות אלוקים, כי אלוקים זה לבושי מוחין של קטנות ועיבור. אז הוא אומר, נותן שם תשובה, מכיוון שמדובר על זיווג של אבא ואמא ויסוד שהם בגדלות. ונתנו עוד תשובה על זה. מכיוון שהאדם שיוצא, הוא שייך לבחינת הגבורות של מצב הגדלות. אז זה למדנו בשיעור הקודם, אבל עיקר מה שאנחנו צריכים לתהליך שלנו, מה צריכים לדעת? צריכים לדעת ש... הדמים שנקראים ה' דם טהור וה' דם טמא שיוצאים מהאישה, הם באים לשמש למדרגות הבאות, ויש בחינת דמים שנשארים באישה שהם הופכים לחלב. ופה אנחנו מצויים באות נון א', דע כי הדם שבאישה שהם החסדים של עוד יסוד ומלכות מתהפך בתחילה לחלב. כנ"ל, ואחר כך יונקו התינוק. וחוזר אותו החלב להתהפך לדם בתוכו. בתוכו של מי? של התינוק, של זירנפין. הוא מתפשט בתוך הוורדין והקנוקנות בכל, ובכל גופו. ואל תתמע, איך חוזר שנית להתהפך לדם? הרי הוא היה דם אצל האישה, הפך לחלב, ועוד פעם הופך להיות דמו של הזירנפין. כי הנה בתחילה היה דם, מעורב במותרות ובשיגים רבים כנ"ל. ואתה, הוא מתברר ומזדקר ולכן יכול להתהפך לחלב. אז כמו שנעשה בעיבור לצורך זירנפין, כשהוא היה מעובר, כך הוא נעשה בגוף האישה, שהדם מתברר לחלב. בתוכה, ואז היא נותנת את זה לעובר. ובהיכנסו תוך זירנפין חוזר להיות כבתחילה דם, אלא שאתה הוא דם נקי וצלול ומבורר. והוא חיותו ממש של התינוק. מה זה חיותו ממש של התינוק? הוא מעורר את חיותו של התינוק. החיות של התינוק היא לא רק חיות של קיום, היא חיות גם של התחלת התנועה שלו, שזה נותן לו בחינת החלב. אומנם זה רק תנועה של הגוף, ועוד לא של המוחין, מכיוון שהוא תינוק, ובמצב שהוא תינוק, אז רק התנועה של המוחין, סליחה, רק התנועה של המוחין דה גוף, שזה התפתחות הגוף, היא התנועה שיש לו. אין לו תנועה עדיין של הבנות, של חוכמה, אין לו.
כל מה שהוא צריך לעשות זה רק להיות יכול לנוע. אבל מאיפה הוא מקבל את זה? מהחלב. עוד נון בית, ונמצא, כי בבית שנים של היניקה, הוא זמן הבלעת הדם בגופו של התינוק. כמו שכתוב, רבי נתן המבלי, כמו שאמר, סליחה, רבי נתן המבלי לאותה אישה, המתיני עד שהיא בעלה בו דמו, כי יסוד חלב, החלב הנבלע ומתפשט בו בהמשך זמן היניקה, והנה עניין הדם הזה הוא זה. מה עניין הדם הזה שמתבלע באיבריו של התינוק? עוד נ"ג. אנחנו קוראים עד עוד סמך, ובסמך יש לנו אור פנימי, את נ"ט כבר קראנו. דע כי התינוק, אף מזמן זה עיבורו, סליחה, אף מזמן זמן עיבורו, ובזמן יניקתו, יש לו מוחין כלל. מוחין של קטן. כי אור, זה נקרא מוחין. והם מלובשים תוך נהי דאמא. הם מלובשים תוך לבושי מוחין. נהי דאמא, אור חוזר שעושה אמא בשביל זעיר אנפין. למה היא עושה את זה ולא הוא? כי אין לו עדיין כוח מצד עצמו לעשות. אז אותם אורות מלובשים בנהי דאמא. אלא שהם, הנהי דאמא, מבחינת חיצוניותם של הנהי דאמא. כי הנהי דאמא, האור חוזר שלה עצמה בשבילה, זה על גובה קומה מבחינה ב', והם חיצוניותם, כי זה על מבחינה א' לטובת התחתון. ואומנם בזמן העיבור, כל המוחין מסתלקים ממנו. ובפרט החסדים והגבורות של הדעת. ואינם, דיינו, האור שיש בתוך הלבושים האלה, מסתלקים ממנו. ולא מירים בו, רק הלבושים דאמא, לבד. בסוד חיצוני אותם. אז הוא בא ואומר, מה מאיר בו? הדעת זה אותו אור פנימי שיש בתוך היסוד שהוא קרב אמצעי. כי אם יש לנו את הלבושי מוחין, שניתנים מהאם לבלד, אז מהאם ניתנים הנהי. שהם לבושי מוחין, ובתוכם, בתוך הנהי הללו, היה צריך להיות האור, חוכמה, בינה ודעת. אז הנהי האלה, הם לבושי מוחין. והחוכמה בינה ודעת, החב"ד, הם מוחין. אז הוא אומר, את המוחין הוא לא מקבל, אז עזיר אנפין. מה הוא מקבל? רק את הנצח עוד יסוד, שהם נקראים לבושי מוחין. למה הוא לא מקבל את החוכמה בינה ודעת? כי הוא בעיבור, הוא לא מקבל מוחין בעיבור. אגב, גם בקטנות, אין לו עדיין ממש מוחין. לכן רק מה שיש לו זה אני. עכשיו, למה הוא אומר אין לו דעת? למה הוא לא אומר אין לו חוכמה בינה ודעת? מה דעתכם? מכיוון שהמוחין ניתנים דרך קו אמצעי, ונצח הוד הם ימין ושמאל, והיסוד, הלבוש מוחין זה יסוד, לבוש מוחין זה קו אמצעי, והדעת שזה האור מופיע בקו אמצעי, לכן נקרא אדם שחסר דעת, למה לא אומרים חסר חוכמה, בינה ודעת? כי הדעת היא הכלל גם של חוכמה ובינה. אז זה נקרא אדם שאין בו דעת. אין בו דעת, הכוונה היא, אין בו חוכמה בינה ודעת, אבל של קו אמצעי. זה נקרא אדם חסר דעת. אוקיי, אז מה שאמרנו עד כה, שנדע שמה שמתלבש בו זה הנצח עוד יסוד, בלי החב"ד, בלי החוכמה בינה ודעת, כמו שאמר פה, בלי הדעת. עוד נ"ד. כבר ידעת כי יסוד דאמא, בו מתלבש הדעת דזירנפין. ביסוד
שהוא הלבוש מוחין, מתלבש הדעת דזירנפין, שכולל היחסדים והגבורות. בסוד היי דמים תאורים והיי דמים טמאים, שיש ביסוד דעים עשרה בחינות הלבושים, להלביש את היחסדים והגבורות, והלבושים הם בסוד אחוריים דקה, בסוד דם האדם. בית היות בא הזירנפין בסוד עיבור א', אשר שם, אשר שם עקה מורה עליו, על מצב העיבור, כנזכר בזוהר, פרשת אחרי מות, דף סמכי, עמוד ב', בסולם זאת קוף סמכבר, עקה, דענה זמין להולדה, שאני עתידה להוליד. אז מה הוא סיפר לנו כאן באות הזאת? שביסוד מתלבש הדעת, והדעת הזה זה הדעת שצריכה להינתן לזעיר אנפין, אבל במצב העיבור הוא עדיין לא מקבל את זה. אחר כך בזמן הלידה, בזמן הינקות הוא גם לא מקבל את זה. מתי הוא יקבל את זה? הוא מתחיל לקבל את החסדים של דעת. מתי? אתה זוכר? אתה לא רוצה לענות לי? לא זוכר. תגיד, אני לא זוכר. מה אתה מסתכל עליי? הוא מקבל את זה בגיל 7. מגיל 7 מתחילה להיות הדעת. נלמד את השלבים הללו. זה נקרא גיל הפעוטות, וזה רק דעת של קטן. אפילו לפני כן אפילו אין לו דעת. ובגיל 9, טוב, אנחנו נלמד את כל הגילים האלה. חבל להקדים את המוחם. עוד נוני. ואם כך נמצא, שיהיו בו 10 שמות של עקב ביסוד אימא. והם יוד לבושים. זאת אומרת שהיוד עצמה מחולקת גם בגלל שהיא צריכה להחזיק את הדעת. והדעת ממה הוא בנוי? למדנו שהדעת, הדעת בנוי מהי חסדים וגבורות. אז אם קיים כך גם הלבוש מוכין, צריך להיות בנוי מיוד דמים. דם זה עקה. אז הוא בנוי מיוד בחינות של עקה. שזה נקרא היי דמים תאורים, והי דמים טמאים. כי זה 10 לבושים. אז היי לבושי עקה, היו לבושי עקה, הם לבדם, הם נחשבים להי דמים. לחסד והי דמים של גבורה. יחד יוד דמים. ואני מזכיר שאחוריים דקה זה דם. אז זה מה שכתוב שיש יוד דמים ביסוד. למה? כי הם צריכים, הלבושי מוכין, להעיר בבחינת הדעת שבנוי מאי חסדים ואי גבורה. אז זה נקרא יוד לבושי עקה, הנזכר לבדם. מה זה לבדם? למה לבדם? להבדיל ממה? מהמוכין שאין בהם. בעיבור מירים רק הלבושים, והמוכין בטלים מהם. אין דעת. העובר לא עושה זיווג מעצמו. דעת זה זיווג עצמי. אז אין לו, הוא חסר דעת עצמי. לכן אומר שרק הלבושים מאירים בו. למה יוד דמים? כי יש יוד לבושים. והעקד האחוריים זה מבחינת דם. ונודע, עוד נודע. כי כשהעליון מתפשט ומתלבש בתחתון, אינו מתלבש רק האחוריים לבדו שלו. כי הפנים נשארים לו למעלה במקומו, ואם כך אלו היוד עקה, יהיו כולם בסוד אחוריים. שמה זה אחוריים? הוא א', א', ק', א', ק', יוד, א', ק', יוד, ק', שזה נקרא מבחינת אחוריים. שהוא בגימטרי אדם, אם כך, הם יוד עקה, יוד פעמים דם, שביסוד זה לבושי מוחין, זה אימא. לכן יש יוד פעמים דם. כי מה זה דם? למדנו. דם דם שווה א', א', ק', א', ק', י',
א', ק, י, ק. אם סופרים את זה יחד, אז זה נותן לנו גימטרי אדם. 1, 6, 16 ו-21. כמה זה יחד? 44. שזה בגימטרי אדם. אז כמה פעמים יש אקה? 10 פעמים אקה. אבל לא סתם 10 פעמים אקה. 10 פעמים אקה, אבל אחוריים, ריבוע של אקה. למה צריך ריבוע? כי זה בשביל התחתון, זה לא בשביל עצמו. לכן זה נקרא בחינת אחוריים, ואחוריים זה ריבוע. עוד נון זין. והנה אלו היו דמים מתפשטים עם החסדים והגבורות שבתוכם, כאן נזכר. אל תור גופה דזירנטי, כמו שנדבר באורך. ואז נבלע בו דמו, והנה כל זה מין שם אקה שהיא הבינה כנל. עוד נון חי. ואלו היו דמים, הם סוד 50 שערי בינה. הנפתחים ומתפשטים בתוך זיר אנפין. שהחלב אמרנו, הפך לדם. על ידי התפשטות בברידים ובאברי הגוף. בברידים וב... קנוקנות הוא קורא לזה פה בעורקים. הנפתחים ומתפשטים תוך זיר אנפין, כי הנה יוד שמות אלו בפשוטם, יש בהם מם אותיות. איך מם? אקה זה 4 אותיות. כפול 10. וכללות היוד שמות, הרינו. גם על דרך שני, עוד דרך לראות למה זה נון, יש ביוד שמות אקה בפשוטם מם אותיות. ואומנם, בכל שמם, בסוד אחוריים, הוא יוד אותיות. כשאנחנו כותבים א', א', ק', א', ק', יוד, א', ק', יוד, ק', יחד, זה 10 אותיות. כן, 1, 2, 3, ו-4. יחד זה 10 אותיות. תצרפה ממם האחרים, הראינו, והדרך הראשון אומר יותר נכון. עוד נונטט. הנה נתבהר ליל כי אורות, נהי דבינה עצמה, שהיו מבחינת אדם למטה ביסוד שלה, עלו למעלה בעת הלידה. ועל ידי עלייתה ממטה למעלה, עד מקום החזה נמתקו. כי הנה נתהפכו לחלב. כמובן הוא מדבר על הוד יסוד ומלכות. שהאימא מבררת אותם, את ההוד יסוד ומלכות, לצורך הזיר אנפין. איך? על ידי עליית הנהי לחגת, היא הופכת את הדם לחלב. וזיר אנפין צריך לקבל אותם מבוררים ביניקה. זאת אומרת שהאימא, כדי להיות אימא, היא צריכה להעלות את הנהי שלה הפנימיים לחגת. מי הם הנהי הפנימיים שלה ומי הם החגת? היא צריכה את הדם, שזה הבחינות התחתונות שלה, להעלות למצב של השפעה. היא צריכה להיות משפיעה, היא צריכה להיות מסורה לבנה. היא צריכה להיות דואגת. אנחנו רואים באופן טבעי שהאם מאוד מאוד נתונה לתינוק. האבא לא, פחות. פחות, יש בה משהו טבעי, שהנהי, שזה כמו ההרגלים העצמיים שלה, משתנים. היא כולה משתנה כדי להיות כל כולה, עולה, מעלה את הנהי, שזה הרצון העצמי, למקום חגת, שזה מקום השפעה. היא הופכת להיות פתאום, היא באה ופועלת בשביל מישהו אחר. ממתי בן אדם פועל ככה בשביל בן אדם אחר? אבל היא ילדה אותה, נכון? אבל זה שהיא ילדה אותה, זה שהיא צריכה להעניק אותה בזמן היניקה, האם מרגישה כל כולה נתונה לזה. זה דבר מאוד יפה שאנחנו רואים בטבע, אבל זה המהלך
שמעלה את הנהי לחגת. וזה מה שמאפשר להתהפך לחלב. אם כך אנחנו רואים שחלב זה דבר רוחני. זה דבר נפשי שקורה לאישה. זה, יש גם תהליך גשמי כזה שאדם הופך להיות חלב עם מניקה. אבל מה בעיקר היא צריכה לתת לתינוק? אווירת נפש שכל כולי מסורה ונתונה, לא בעצבנות רק שישן ולנדד אותו בכוח, אלא באיזושהי מסירות פנימית, אני נתונה, אני פה בשבילך. לתת לתינוק את ההרגשה, אני באתי להעניק אותך, הכוונה היא, יש בי את הכוחות, כוחות הנפש של השפעה טהורה לך. זה דבר מאוד יפה לראות את זה באימא, איך היא כל כולה נתונה. יש כאלה שמניקות עד גיל, את הבן עד גיל 40, 50, לא צריך ככה. רק עד גיל שנתיים צריך להניק אותו. אז הם התהפכו לחלב ומשם ניזון הולד. גם אותם מת פרקין עליונים. דנצחות דאריך, אשר עלו בחזה דאימא, ונשארו שם תמיד בסוד שדיים ודדים. הנה הנהי הם סוד דינים. כי לכן הם לבר מגוף הגנותה. וכאשר הם עולים למעלה במקום חגת, אז הם נמתקין ומתהפכים לחלב שהוא רחמים. עוד יסוד מהלכות של זירנפין. אז יש פה הרבה, הרבה דברים, אני לא יודע כמה אתם רוצים, מה השעה 5:10. אז מה שאומר בית פרקין עליונים דנצח בו דאריך, הכוונה היא לאבא ואימא ביחס לאריך. כמו שלמדנו, שאבא ואימא ביחס לאריך, בחלק י' א', שאבא ואימא שבא לקבל הערת חוכמה, שבא לקבל חוכמה ולא רק קומת נשמה, אז הוא צריך להפוך מקטנות לגדלות. אז איך הופך מקטנות לגדלות? אז הבית שלישים עליונים דחגת הופכים להיות חב"ד, והשליש העליון לחגת מצרף אליו את השליש העליון דנהי. אבל בלי היסוד, רק נצחות. אלה הנצחות שהפכו להיות דדים. זה מה שאומר בית פרקין עליונים דנצח ועוד דאריך. אשר עלו בחזה דאימא, ומה הם הפכו שם? הם הפכו להיות דדים. ונשארו שם תמיד. מה זה נשארו שם תמיד? למה? גם כאשר הם חוזרים למדרגת נשמה, אבא ואמא עדיין נשארים דדים באישה. למה? בגלל שהיא צריכה להעניק את בנה, אז נשארים בדדים. אבל היא לא מניקה עכשיו, נכון? אבל נשאר בה בקביעות, כי זה תפקיד עולמי שלה. מה זה תפקיד עולמי שלה? אבל אין לה בנים, נכון? אבל לא מדובר על... דדים מבחינת חלב, שצריכה להניג איזשהו בן חיצוני, אלא צריכה להיות לה תכונה נפשית כזאת. את התכונה הנפשית של להיות עם המסירות הזאת למה שנולד ממנה, למה שהיא צריכה להפיק בעולם. אדם צריך לכבד, להיות מכבד את עצמו. הכוח שלה על ידי הדדים זה לכבד את מקומה ביחד עם בעלה כלפי הבנים. צריך לחשוב על זה טוב, מה שאמרתי עכשיו. זה איזושהי בינה יציבה שהיא צריכה להציב בתוכה. זה מבחינת הדדים. עוד סמך. ונמצא. כדל פרקין תחתונים. זה נצחות של אריך. הם מתלבשים... בזעיר אנפין ונעשים נשמה אליו כנל. אומנם מזונו נמשך ממקום יותר עליון, שהוא מאותם בית פרקין עליונים הנזכר. איזה בית פרקין עליונים? דנהי דאבא ואימא מבחינת חוכמה שנקרא אריך אנפין, שעלו להיות דדים קבועים באבא ואימא. ברור מה אמרתי?
כן או לא? בערך. הוא אמר לנו שאבא ואמא הם בקומת נשמה. אבא ואמא במעבר מנשמה לחיה. אז במדרגת נשמה זה נקרא גם קטנות של חיה. והם צריכים לעבור ממצב של קטנות דחיה למצב של גדלות. דחיה. כל זה אבא ואמא. אז בקטנות, בנשמה, שזה קטנות של חיה, יש להם חגת נהי. כל בחינה יש לה שלוש מדרגות. במעבר מקטנות לגדלות, אז בית הבחינות העליונות הופכות להיות חב"ד. הבחינה, השליש תחתון דחגת, עם שליש עליון דנהי, הופכים להיות חגת. השליש התחתון הזה של אני שהופך להיות חגת, הוא נקרא בית דדים. זה הדדים שלהם. ושני שלישים התחתונים האלה הם נשארים בבחינת נהי. אז כרגע הוא אומר לנו שהזירנפין נבנה מבית שלישים התחתונים, שהוא קורא להם פה דלת פרקין. למה? כי יש את נצח ועוד. אז בית פרקין דה נצח, בית פרקין דה הוד. על יסוד הוא לא מדבר, כי היסוד הוא קו אמצעי שאין לו בני, אין לו זיווג בני. אז לכן אומר זירנפין נבנה מהם, מאותם בית פרקין. עוד פעם כי, ונמצא, אני קורא עוד פעם מצמח, ונמצא כי הדלת פרקין תחתונים דה נצח ועוד של אריך, זה הדלת פרקין. למה הוא קורא לזה אריך? מכיוון שהאבבים במעבר מנשמה לחיה, חיה נקרא אריך. אז כשהוא רוצה לבוא למדרגת אריך, זה נקרא שהם, הדל פרקין תחתונים דנת חברות דאריך, הם מתלבשים בזירנפין ונעשים נשמה אליו. זאת אומרת, ממה נעשה הזירנפין? מהבית פרקין האלה. שלמדנו שמשליש עליון דנצח, למדנו פה שלוש שיטות בחלק י' א', איך הם נעשים לאיברים, לספירות של זירנפין. אבל אומנם מזיווגו נמשך ממקום יותר עליון, שמותם בית פרקין עליונים הנזכרים. מי זה הבית פרקין עליונים לנהי? זה הבית פרקין האלה של נצח ועוד, שנעשו דדים. אז משם נמשכים לו המוחין. כי הם עלו עמהם עד החזה, סליחה, יש כוח הזנה בחלב לזון ולפרנס ולגדל את הבלד. כי ממבחר נשמתו ומבחינה העליונה הוא ניזון. מאיזה בחינה העליונה? מהבחינה הזאת של החגת הוא מקבל. אז מהנהי האלה נהיה זירנפין, ואת האור, את המוחין שלו, הזנה, שזה נקרא מוחין, הוא מקבל מהדדים, שזה מקור יותר גבוה. הוא לא מקבל את ההזנה רק מעצמו, אלא במקום יותר גבוה, זה נקרא שהוא מקבל מהדדים. אומר, גם בעת עליית אורות נהי דבינה, עוד סמך א' אני קורא, נקרא, אני כנראה גם מצרך ב', גם בעת עליית אורות נהי דבינה, נהי דבינה בזמן הלידה, למעלה כנזכר, גם משיגים של הגימל תחתונות, זה זירנפין עצמו,
שלא נתבררו למעלה, מי זה הגימל תחתונות של זעיר אנפין? על מי מדובר? הוד יסוד ומלכות מצוין של צד החסדים. אז גם הגימל תחתונות שלא נבררו לגמרי, גם הם עלו עמהם. עד החזה שלה במקום מודדים. ולא יצאו עם זעיר אנפין כשנולד. כבר למדנו, לא נבררו. הוד יסוד מלכות. עוד סמך בית. והנה, וזה תבין, למה אין התינוק אוכל מעצמו? רק יונק משדה אמו. שיוכל לבד, מה הבעיה? הוא לא יכול לתת לעצמו, אם עכשיו נבהר את זה על מה שדיברנו קודם, הוא לא יכול לתת לעצמו את היכולת לקבל ישירות מעלינו. צריך משהו אמצעי שמגן עליו. שתן לו את המסירות הזאת. הוא רוצה להרגיש שייך. למי שייך? להם. הוא עדיין לא יצא ממנה לגמרי. כי להיות סיגים אלו מגימל תחתונות שבו, שהם דינים חזקים, אין בו כוח לצרפם ולבררם על ידי אכילתו. הוא אומר, אם אני אוכל, נגיד עכשיו, הוא אומר, אני לוקח אגס לאכול. התינוק, נגיד, הוא נולד בגיל יומיים, הוא אומר, שירסקו לי אגס, אני אוכל אגס, או תפוח, או תפוח עם תמרים. אז למה הוא לא אוכל לבד? מה הוא אומר פה? למה התינוק צריך לנוק ולא עושים לו עכשיו תפוח מרוסק עם תמרים שיוכל? מה? אתה יכול לדבר עם מיקרופון. כתוב. בגלל שאין לו כוח לבררה. מה הכוונה? הוא לא יכול להפוך אותם. הוא לא יכול להפוך אותם לגוף שלו. הוא לא יכול להפוך אותם לחלק מגופו. הוא צריך את העליון. לא מדובר על אוכל גשמי. בגשמיות רואים את זה גם. אבל הוא לא יכול, התינוק עדיין, להמשיך לעשות את התיקונים. כי הם דינים חזקים. אין לו כוח להוריד מהם את השיגים. ולברר אותם שיהיו מזון לנפשו, הם יבואו עם שיגים. כי האכילה היא מבחינת בירור כמבואר במקומו. מה בירור של מה? של השיגים, של מה שלא נצרח. וצריך שאימו תבררם תחילה, ותנקה הפסולת שבהם, ותהפוך אותם מדם לחלב, ותניקהו, מה שכבר ביררה. היא כמו לא עשת בשבילו. כן. זה הבן אדם, אם אנחנו מדברים על עצמנו, האדם שקטן, לא יכולים להפוך מציאות שאנחנו רואים מסביבנו לחלק מאותנו. לחלק מאותנו, זאת אומרת, אנחנו רואים קטן שהוא לא יכול לקחת מציאות מסביבו ולעבוד ולעשות חלק מהחיים שלו, חלק מציאות שלו. כן, זה מאוד יפה מה שאיליה אומר. בן אדם שהוא קטן, מה זה קטן? זה לא משנה מה הגיל הגשמי שלו. שהוא קטן. ועכשיו פוגש, הוא אומר, הלכתי ברחוב, פיתרו אותי מהעבודה. איך אתה הופך את זה לחלק מהישות שלך? הוא אומר, יש לי בר מצווה לבן. איך אתה הופך את זה לחלק מהישות שלך? חלק מדמך? אני לא יודע, אני הולך לרב. הוא אומר לי, מה לעשות? כדי שזה יהפוך לחלק מהישות שלי. הוא אומר, אתה צריך ללמוד שכשאתה קטן, העליון צריך לברר בשבילך איך להפוך את זה לחלק מדמך. כי לך אין כוח. אתה רואה את הצד החיצוני, בצד החיצוני יש הרבה סיגים. יש כוח גדול, יופי. זה החידוש של איליה. יש כוח איליה, כל הכבוד. עוד סמך, באמת יפה מאוד. אני קורא עוד סמך באור פנימי. מזונון נמשך ממקור יותר עליון שהוא מאותם בית פרקין עליונים וכו'. ממבחר נשמתו מבחינה העליונה הוא ניזון. כך כתוב למעלה, אומר בעל הסולם. וצריכים לזכור כאן כל המדבר בעניין זה להעיל בדברי הרב בחלק י' א'. ונדבר שם שסוד עלייה זו, מה שציירנו פה, שסוד עלייה הזו של בית שלישים
עליונים, דה נצח ועוד, דה אריך לך גד אבא ואמא, שזה בית 30 עליונים, שזה השליש העליון דה נצח עוד, שנקראים בית 30 כשליש עליון דה נצח, שליש עליון דה הוד, הם עולים למעלה לעשות בית דדים. זה אומר, נעשה בית התייחדותם, דלת פרצופים, אבבים ויסוד לפרצוף אחד, מתי הם מתייחדים? כשהם עולים למדרגת חוכמה. מה הפריד את אבבים ויסוד לבית מדרגות, בית פרצופים? שהם היו רק במדרגת נשמה, שלא היה חוכמה במדרגה. עכשיו כשיש חוכמה במדרגה, הם מתאחדים לפרצוף אחד. דיינו שעולים לבחינת גר דרך אנפין. מה זה גר? לגדלות דחיה. הם היו בקומת נשמה שזה קטנות דחיה, ועלו לגדלות דחיה שנקרא אריך אנפין. שהוא גר דאב, ולפי שאין לאב אבימה מבחינת קומת אב, אלא שישה כלים, חגת נעי בלבד. מה זאת אומרת אין לו מבחינת אב רק שישה כלים? מה הכוונה? מה הכוונה אסף? מה הכוונה שהוא אומר שאין לו מבחינת קומת אב אלא שישה כלים חגת נעי בלבד? וק של המדרגה. מה זה וק? קטנות. זאת אומרת שבהתחלה, במצב הקביעות, יש לאבא ואמא רק קטנות דחיה. זה נקרא שיש לו רק וק, חגת נעי. ונבחנים למחוסרי נעי. מחוסרי נעי, הכוונה מחוסרי נעי דכלים, כי חגת נעי הכוונה על האורות. מחוסרי נעי דכלים וגר דאורות. דהיינו לפי השיעור שהם מלמישים לאריך אנפין בקביעות. שהוא רק מגרון ולמטה, והם חסרי גר דראש דאריך. לפיכך בעת זיווג דנשיקין דאריך, שנעשה בין חייך לגרון, זיווג דחייך וגרון שלמדנו בחלק י', המגדיל לאבא ואמא בקומת אב, כמו שלמדנו בחלק י' א', צריכים אבק דאריך אנפין, רוצה לומר, אבא ואמא שהם בבק דאריך אנפין, בבק דחיה, שזה קטנות דחיה, להתחלק לעשר ספירות שלמות לצורך אבא ואמא, כמובן היא לצורך שהאבבים היו במצב של גדלות דחיה. והוא על דרך. התחלקו טבק, דזיר אנפין, לעשר ספירות בעת גדלותו. איך הוא עושה את זה? מפרקים, שפרקים העליונים ואמצעים דחגת, העליונים והאמצעים של חגת, עולים ונעשים לחבד. ופרקים תחתונים שנשארו מחגת, מתחברים עם פרקים עליונים של נעי ונעשים יחד חגת. ואלו הבית 30 עליונים דרך אנפין, שנעשו לדדים באבא ואמא. איזה בית 30 עליונים? של מי? של נצחות דאריך. שעלו להיות חגת, כלומר לבחינת חגת, דהיינו אחר שנתחברו עם השלישים תחתונים דחגת, מתחברו עם שלישים תחתונים דחגת, הנצחות, שלישים עליונים דנצחות, נעשו דדים. כלומר לבחינת חגת, אחר שנתחברו עם השלישים תחתונים דחגת, ודלת פרקים דנצחות, דרך אנפין, שנשארו למטה, לבחינת נעי מקודם לכן, הם נשארו ונעשו נעי, ומהם נעשה הזעיר אנפין. אז פה רק הסביר לנו איך עושים את המעבר מקטנות לגדלות. ולפיכך, בית גדלות הזעיר אנפין, בית שמשיג גר וקונה עשר ספירות שלמות, הנה אז הוא מקבל הגר שלו מהשלישים דנעי דאריך. שנצטרפו ונתחברו לחגת דאבא ואמא בבק שלו. הוא מקבל מדלת פרקים תחתונים דנצח ועוד דאריך שנשארו למטה. אמנם לעת היניקה עדיין אינו ראוי. למה? כי הוא לא גדול. הוא לא ראוי לקבל מהשלישים עליונים דנצח ועוד דאריך במקומם. למה? כי הוא נבנה רק מבית שלישים תחתונים. אז אין לו את הכוח של השלישה העליון. אבל הוא צריך את השלישה העליון.
אז מאיפה הוא יקבל את זה? בכך שאם אתה עלה אותו למקום הדדים שלה, כי זה במקום הדדים שלה, לא אין את הכוח הזה, כי הוא קטן. כשהוא יהיה גדול הוא יוכל לבד, אבל כשהוא קטן הוא לא יכול. אז הוא אומר, אלא בדרך עלייה, שהאם מעלה אותו בידיה לשדיה. בדרך עלייה ביניקה מדדי אמו, ששם מלובשים אותם הבית 30 מיליונים, זה נצח ועוד, זה אבא ואמא, דרך אנפין. ואחר הניקתו שוב יורד למטה במקום, הדלת פרקים תחתונים, זה נצח ועוד דרך, שהם מבחינת דבקש לבד. זאת אומרת, הוא עולה, אם הוא רוצה לנוק מבית דדים, אז מה היא עושה האם? האם מעלה אותו בידיה, בחסד גבורה שלה. היא מעלה אותו לפה כדי שהוא יוכל לנוק. וכל פעם הוא רוצה את הסיבוב הזה. כל פעם כשהוא רוצה להמשיך לגדול, אז הוא רוצה לבוא לנוק. האם צריכה להיות מסורה? ‫אחר הניקתו שוב יורד למטה ‫במקום הדדים, אוקיי. ‫וזה אמרו. ‫הדלת פרקים תחתונים ‫מנהלת חברות של אריך, ‫הם מתלבשים בזירנפין ‫ונעשים נשמה אליו. ‫מה זה נשמה? ‫שכל נשמתו היא רק קטנות, ‫ואותה הוא מקבל רק מנהי ‫ולא מנהי שעלו לחגת. ‫דיים שמלבישם, ‫וקונה דרגתם בקביעות. שמכוחם יש לו אבק שלא תמיד בעת היניקה. מהדלת פרקים תחתונים דנצח ועוד. אז הוא אומר, אם יש לי כבר נשמה, הילד, התינוק אומר, הרי קיבלתי נשמה, אני נולדתי, נכון? אם נולדתי וקיבלתי נשמה, אז למה אני צריך עוד פעם לנוק? מדדי אימי, למה אני תלוי בה? הנשמה, כל הנשמה שלו, היא רק מהדלת פרקים תחתונים, בית 30 תחתונים דנצחות. מזה הוא בנוי, זה הנשמה שלו, כרגע. אתה רוצה נשמה יותר גדולה? אתה רוצה להגדיל את נשמתך, אתה צריך לקבל מלמעלה, כדי לקבל את הגדות שלך. יש לך כרגע רק את הבית 30. דהיינו שמלבישם וקונה דרכתם בקביעות, שמכוחם יש לו את הווק שלו תמיד בית היניקה. זה שכותב, אמנם מזונו, נמשך במקום יותר עליון, שהוא מותם בית פרקין עליונים וכו'. מבחינה עליונה הוא ניזון. כלומר, שותם בית פרקין עליונים די נצח ועוד די עריך, המלובשים בדדים די אימא, אינו יכול להלביש אותם שיעשו לו בבחינת נשמה פנימית, רק שמתפרנס וניזון מהם בדרך עלייה בלבד, ומיד יורד למקומו לבק. והוא מטעם שהוא מבחינה עליונה, תהיה מבחינת גר שלו, שאינו ראוי להם אתה כי הוא קטן. רק לנוק מהם בלבד ולא להלבישם, כי אם הוא מלביש אותם, הם הופכים להיות חלק ממנו ולא הוא עצמו. אוקיי, אז בואו נעשה סיכום. סיכום. אז מה למדנו היום? אז ראשית, חזרנו על השיעור הקודם. ואמרנו שכל הדמים היוצאים מהאישה, הם דמים טמאים. אומנם יש בהם גם תואר, אבל הם מעורבים בדמים טמאים. למה הם נקראים דם? מאיפה הם באו? אומר, הם באו מלבושי מוחין של האם, שהיא בינה, שנותנת לזעיר אנפין. מי הם הלבושי מוחין? איך הם נקראים? אקה. אבל למדנו שכאשר אמא עושה זיווג בשביל התחתון, אז אצל אמא הלבושי מוחין הם נקראים א', ק', י', ק'. אבל כשהאימא רוצה לתת לזעיר אנפין,
לבושי מוכין, בקומן זעיר אנפין, זה נקרא אחוריים. אז זה כבר לא יהיה עקה רגיל, זה יהיה עקה בריבוע. מה זה עקה בריבוע? א', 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 קי, א', קי, יוד, א', קי, יוד, קי. זה נקרא ריבוע, שכל הזמן האות הולכת ומתווספת אות, דהיין מתווסף חיסרון. וזה בגימטריה דם. לכן מה שהעליון נותן לתחתון, זה בחינת דם. כמה דמים יש? אומר שיש יוד דמים. למה יוד דמים? מכיוון שהדם מתלבש לתחתון בלבוש מוחין שנקרא יסוד. והמוחין שצריכים להיות בתוך הלבוש המוחין הם חוכמה בינה ודעת. והיות והיסוד הוא הקו האמצעי שבו ניתנים המוחין, אז ביסוד צריך להתלבש מוחין דדעת. אז היוד דמים האלה צריכים לציין את הדעת. והדעת היא בבחינת ה' חסדים וה' גבורות. לכן יש ה' דמים דחסד וה' דמים דגבורות, שהם נקראים יוד דמים. שזה מה שלמדנו, שברחם האישה יש ה' דמים של חסדים ושל גבורות. אומנם זירת בין נבנה מהחסדים, אבל העוד יסוד מלכות עדיין לא מבוררים. מה זה לא מבוררים? לא מבוררים להיות איברים בגופו. מה זאת אומרת שיש דברים שהם לא מבוררים בגופו? מה הכוונה שזה צריך להפוך לדם בגופו? אז אמר הרב אליה ויינטרוב חידוש מאוד יפה. מה הוא אומר? הוא אומר, כשאדם הוא קטן, ולא משנה באיזה גילו, אם הוא קטן, אז הוא לא יודע לעבד את המציאות שאיתה הוא נפגש, להיות חלק ממנו, הוא חושב שזה מחוץ לו. אז מה הוא צריך לעשות? הוא צריך ללכת לרבו, שהוא כמו אמו, שיעבד לו, ללכת לתורה, שתעבד לו את זה, שזה יהפוך לחלק מגופו, הוא לא יודע לעבד את זה לבד. אותו דבר פה, התינוק עוד לא יודע לעבד את ההוד יסוד ומלכות לבד, כי הם שייכים לנהי, והם לא חלק מגופו שניתן לו בעיבור, שזה מצב של גבורות. זאת אומרת, איך אתה נהיה לשם גבורות אני אוכל לעבד לבד? אני לא יכול. כי אם הייתי יכול לעבד לבד, הייתי אוכל לבד. הייתי לוקח את האוכל הזה ועושה ממנו אצלי, כמשהו שיכול להפך ממזון שהוא חיצוני לדם בתוכי. זה כמו שאדם עכשיו יאכל ברזל, הוא לא יכול להפוך לדם בתוכו. הוא לא יכול להפוך לחלק מאיבריו. מה עושים באוכל? איך מבררים אותו? מכניסים אותו אלינו לגוף, והגוף צריך לברר אותו שיהיה דם. על ידי זה שהוא מוציא ממנו את הסיגים שלא שייכים לבחינת הגוף שלנו. אומר לנו שמי שיכול לעשות את זה, זה רק מי שיכול לעשות את זה, זה רק האם בשביל הוולד. ולכן היא הופכת את הדם לחלב. ומה זה נקרא שהופכת אותו לחלב? היא מעלה אותו ממקום הנהי למקום החגת. כי חגת זה מידת השפעה. והאם, אם כך, כדי להיות אימא, להעניק את בנה, היא חייבת לייצר את התנועה הנפשית שהיא מוכנה להיות מסורה לתינוק. עד גיל שנתיים. מה מבחינה מעשית היא צריכה לעשות? האם היא צריכה להעניק אותו מבחינה מעשית? כן, זה טוב, אבל זה לא התנועה הנפשית. זה רק סימן. כי אם היא תעניק אותו, אבל היא לא תהיה מסורה לתינוק, כל הזמן תתרגז עליו שהיא רק רוצה שהוא ישן ויתן לה להיות במנוחה, אז היא טועה, היא לא תהיה אימא. להיות אימא
זה שיכולה לחשוב בשביל הילד, לראות את המאוויים שלו, להרגיש אותו, להיות שם בשבילו. באופן טבעי אנחנו רואים שזה מתקיים. זה מתקיים באופן פיזי. אבל אותו דבר צריך להיות מבחינה רוחנית. בתוך האדם, צד הבינה שבאדם, הבינה היציבה שלו היא האימא. והבינה היציבה צריכה לעבד לאדם בקטנותו, כי כשהוא בא להיפגש, הוא נפגש עם הדבר החיצוני. ובדברים שהוא לא יכול לאבד באופן אוטומטי, כי זה כבר חלק ממנו, אז הוא צריך לאבד את זה עם הבינה היציבה שלו, ודרכה הוא צריך לאבד את המציאות ולהפוך את זה לחלק מעבריו. לא לכל אחד יש את האימא, דיינו את הבינה הזאת התומכת, סוג של הכלה עצמית שהאדם צריך. ואז הוא ישר רץ החוצה לקבל את זה מבחוץ. אם הוא מספיק גדול, אז הוא יודע לברר את זה לבד. אם לא, אז הוא צריך מבחוץ שיבררו לו את זה, וזה בסדר. אדם צריך לדעת שאם הוא לא מסוגל לבד, הוא צריך שיבררו לו. עוד הוא אומר לנו שהיניקה נמצאת, כשהתינוק נמצא במצב של תינוק קטן, אז הוא מזכיר לנו איך, ממה הוא נבנה. אז הוא אומר שהוא נבנה מהדמים, מהנהי. שם הלבון הוא שם מוכן שנקראים דמים. אבל הוא נבנה רק מדלת פרקים תחתונים דנהי. והבית פרקים עליונים דנהי הם נעשו לדדים. לכן כדי להשלים, לקבל את ההשלמה, אז הוא צריך לקבל אותם מהדדים. והראה לנו פה את כל מה שלמדנו בחלק י' א', איך הופכים מקטנות לגדלות. שבהם האם, כדי להיות גדולה, היא קונה את הדדים משליש של יון דנהי, ומשם היא מניקה אותו. אבל היא צריכה כל פעם להעלות את הזירם למקום הדדים, להעניק אותו, ואז להוריד אותו למקומו. וכל פעם להעלות אותו חזרה לדדים, על ידי ידיה, על ידי חסד וגבורה, היא מעלה אותו לדדים, מניקה אותו, ואחר כך מורידה אותו למקומו, וכך הוא נבנה לאט לאט במשך השנתיים. שואלים, איך יכול להיות שאדם צריך שיבררו לו אם הוא לא יכול לבד? כלומר, אין חלקים שצריך בהם בירור עצמי ולא ניתן על ידי אחר, כמו חוויה משמעותית וכו'. הנה, קראתי את כל השאלה. תשובה, כשאדם הוא גדול, אז הוא יכול לאבד לבד את החוויות העצמיות שלו. ואם יש מצבים שבהם הוא קטן, אז הוא צריך מישהו מבחוץ שיעזור לו לאבד וירים אותו למקום יותר גבוה ממה שהוא מסוגל מצד עצמו. כי הוא לא מסוגל להביא את עצמו למקום גבוה. אבל יש תינוקות כאלה שכל הזמן בוחים, אפילו אם מביאים אותם לנוק, לוקח להם זמן עד שהם מוכנים להתחבר למקום היניקה. צריכים ללמד אותם איך להתחבר למקום היניקה הגבוה מהם. ויש כאלה תינוקות. שנשארים תינוקות ובוכים ובוכים ובוכים, ואפילו לנוק הם לא יודעים. צריכים ללמוד לנוק גם מגבוה. סיכום בנקודות. נקודות לחלק י"ב, עמודים 1000 קופם ג' קופם ד', שיעור מספר 9. נקודה ראשונה. הקטן אינו יכול לברר לבד את ההוד יסוד מלכות שלא נעשו עדיין איברים בגופו. נקודה שנייה. האם מבררת עבור התינוק
על ידי כך שהופכת את הדם לחלב. נקודה הבאה. התינוק שיונק מהחלב משלים את גופו שהופך להיות אותו, שאותו חלב הופך להיות חלק מדמו ומשם לחלק מאיבריו. נקודה הבאה. התינוק נבנה בעיבור מבית פרקים תחתונים בנצח ועוד. אולם גם השליש עליון בנצח ועוד שייכים לזירנפין. ולכן הוא צריך לקבל אותם גם כן. נקודה הבאה. כאשר התינוק הופך להיות גדול, הוא כבר לא צריך לנוק מהעליון, היות וקיבל כבר לחלק מנפשו וגופו את בחינת שליש עליון לנצח עוד, שהוא קומת הבינה הפנימית שבתוכו. עד כאן היום, תודה רבה.